בוקר טוב, יום שישי, ויניחו במשמר לפרוש להם על פי השם. הלשון על פי השם צריך ביור. כי למה לא חשבו שמשה יפרש את הדין? אפשר לומר, משום שדין מברך את השם לא בא עד כה בתורה. אמנם אפשר ללמוד אותו מדין מקלל אבי ואמו שדינו בסקילה. שהרי שם כתוב דמיו בו. באבי ואמו קראנו פרשת קדושים. ילפינן מדין עובי עידוני, תכתיב בהם גם כן הלשון דמיהם בם, כי שם מפורש, באבן ירגמו אותו. אם כן אפשר ללמוד בקל וחומר לשכינה, אך מצד שני, קיימה לן דאין עונשין מן הדין, כלומר, אתה לא מעניש מישהו מקל וחומר. ואם כן, לא היה בכוח משה להחליט הדין בזה, כי הרי באמת לא פורש מה דינו של המקלל, על כן הוצרכו לפתרון על פי השם. וסמכו כל השומעים את ידיהם על ראשו. פירש רש"י, כל השומעים אלו העדים ששמעו את הגידוף מפי המגדף והדיינים, ששמעו מהעדים בנוסח העדות כפי ששמעו הם, וסומכים העדים והדיינים את ידיהם על ראש הנידון, ואומרים לו, דמך בראשך, כלומר זאת אחריות שלך, אין אנו נאנשים במיטתך, שאתה גרמת לך. ויש להעיר לפי זה, למה לא נוהגים כן בסמיכת ידיים ובדברי התנצלות בכל הרוגי בית דין? מדוע? כל אחד שהורגים אותו, יגידו כמו רוצח, מחלל שבת, חייבי מיתות. והרמב״ם כתב במפורש, ואין בכל הרוגי בית דין מי שסומכים עליו אלא המגדף. אבל לא פירש הטעם, למה זה רק במגדף? באמת, למה הדין הזה ככה? אפשר לומר בטעם הדבר הפי המבר בסנדרי. השומע ברכת השם, הכוונה על הכללה, חייב לקרוע. ובזה מביעים צערם וכעסם על שגרם להם זה החוטא בדברי גידוף. כלומר, הם היו צריכים לשמוע את הדבר הזה. וכאן שמעו העדים ממנו, ודיינים מן העדים, שהוכרחו להגיד מה ששמעו. אם כן, כולם חייבים לקרוע. ולכן סומכים ידיהם על ראשו ואומרים, יחולו אבונותינו ששמענו ברכת השם על ראשך, שאתה גרמת לזה. וממילא מתבאר שסמיכה זו לא שייך לנהוג בכל הרוגי בית דין לבד ממגדף. ואם משום הכוונה לומר דמך בראשך שאתה גרמת לזה, זה דבר ברור, מובן מאליו, לזה לא צריך לפרש. אלא הם כאילו באים ואומרים, אתה גרמת לנו שאנחנו נשמע את הכללה הזאת של השם. אלא שלא לגמרי ברור לי, ולמה לא יגידו לו אותו דבר, אתה גרמת לנו שאנחנו נראה איך שאתה מחלל שבת, אתה גרמת לנו שאנחנו נראה איך אתה רוצח. למה את זה לא אומרים? לא סגור לגמרי על ההבחנה הזאת. איש איש כי יקלל אלוהיו ונסח את או. מספרים על אדם גדול אחד מהדור הקודם, שפעם אחת נסע עם עגלון עיקר אחד בדרך, וראה שעבר העגלון על פני יירתו, העומד בדרך בתמונת עמוד עם תו שלהם. ולא הסיר כובעו, ולא התווה תו כמנהגם. כלומר, הוא ראה את הפסל או משהו של האל שלהם, והוא לא עשה שום פעולה כמקובל אצלהם, שנוהגים כבוד ומסירים את הכובע או משהו כזה. וכיוון שבאו אל המלון הראשון, לא הרצה הגדול הזה לנסוע הלאה בדרך עם העגלון הזה. באומרו, כי מכיוון שאין יראת יראתו עליו, הוא נדמה כחיה, ועלול לפגוע בחיי איש, וסכנה ללכת עמו יחידי בדרך. כלומר, אם אני רואה שהבן אדם הזה לא מקפיד על מה שהגויים אמורים לפחד ממנו, אז כנראה האיש הזה אין לו עירה בכלל. הוא פוטנציאל להיות אדם מסוכן. והנה אם הגדול הזה החליט כן מסברת עצמו, באמת אפשר למצוא רמז וסימן בתורה בפסוק הזה. איש איש כי יקלל אלוהיו ונשא חטאו. ומבואר במנחות, דהכפל של לשון איש איש מרבה גם גויים. והלשון יקלל עניינו מיעוט פחיתות כבוד, כמו הוא מדוע הקליטוני. ויחזקאל, אב והם הקלו בך. והלשון אלוהיו יבוא גם ביחס להירתם של בני אמונות שונות, כמו ביונה. ויזעקו איש אל אלוהיו, ובמיכה כי כל העמים ילכו איש בשם אלוהיו. וכיוון דה איש, איש מרבה גם גויים,
מתבאר שגם הגוי אסור בקללת אלוהיו, כל זמן שאינו מבטלו, כדין ביטול עבודה זרה. אם אתה מפסיק להאמין בו, מפסיק להאמין בו. אבל אם אתה מאמין בו, ואתה לא נוהג בו כבוד, אז אתה בבעיה. וואו, איזה דבר תורה אמיץ, מעניין ומרתק. שלום שלום ושבת שלום.